يلا يا غدين. טשה פפונית הדור. סוס, טשה. אם תצלם עם השמש מהצד ההוא, יצא לך הרבה יותר יפה. אני לא מקצוען כמוך. לא משנה, זה הדבר הכי... כאילו שהשמש מאחוריך, אתה מתכוון? תשמע, לא רואים בכלל את הפנים שלה. זה צילומים מקצועיים, אנחנו לא פנים. לאט לאט. חזק ירדן. אל תלחיצו אותנו.